תשמע, אני אגיד לך, אני הייתי פה, שידרתי את המשחק שלה מול ביתר. אני לא אומר שזה היה ניצחון נוח, אבל זה היה ניצחון שלא הוטל בספק. בוא נגיד, החל מהדקה ה-60, אבל זה באמת היה די נדיר. נכון. רוב הניצחונות שלהם על 1-0 קטן. גם להפועל תל אביב היה כזה מול חדרה. דרך אגב, מאוד מרגש לראות להפועל תל אביב את שאלי הקפטן. לי באופן אישי, כי אני גם מכיר אותו בתקופתו כנער. זה יפה, שחקן בית, קבל לצייר את הקפטן. כן, תמיד... עשה התקדמות נהדרת בשנתיים האחרונות. תמיד מרגש. ליגת הבורסה לניירות ערך, פותחים סיבוב. הפועל תל אביב, לאורך רוב הסיבוב הזה, הייתה קבוצת צמרת, ואז התחיל להידרדר, ומגיעה למשחק הזה, שהיא במצב... אמנם, עדיין רחוקה מהקו, אבל... אם תמשיך כך בדרך הזו, היא עלולה להסתבך בתחתית. תראה, קלינגר עוזב אותה עם בסך הכל לא רחוק מהפלייאוף העליון, רק באמת רק הפרש שערים. כרגע מפריד בינה לבין הפלייאוף, אבל היא נראית לא טוב. אז קובי רפואה כאן, פלים תואמה על הקווים, ואנחנו עם הרכב שממול. כן, אנחנו נקבל עכשיו את ההרכב של אשדוד עם שני מגנים. יכולות תקופיות טובות בעיקר בצד וול קני סייף וקישור של ג'אבר ארוש וקנן שאמור להיות מאוד מאוד חזק באמצע מבחינה גם מבחינה פיזית. הנה צוות השופטים במשחק הזה, דניאל ברנתן, בבייוף, שמעון ושטייף יהיו צוות השיפוט, ברנתן כמובן השופט המרכזי. ור, זיו אדלר יחד עם נתי דוטן הם יעזרו לנו, אנחנו מקווים שלא נצטרך אותם. הנה הרכב של הפועל תל אביב. נצטרך אותם שיהיו מדויקים, נאחל להם בהצלחה. והפועל תל אביב עם אייזן שחוזר להרכב, עם אזולאי כחלוץ, דוד וורד, ויכול להיות שזה לא יהיה בדיוק המערך, יכול להיות שזה גם יהיה יהלום, אנחנו נראה את זה עם פתיחת המשחק, יכול להיות שוורד ישחק מאחורי אזולאי ודוד. אוקיי, אפשר לצאת לדרך, המחזור 14, סיבוב שני. יוצא לדרך אשדוד והפועל תל אביב נפגשו בסיבוב הראשון, במחזור הראשון, ליידנר ואופק ביטון הבקיעו זכות הפועל תל אביב, בילו רק צימק. יציאת הכדור בקו האמצע וכדור אחורה של סווטקוביץ' אל ג'רפי. הנה הפועל תל אביב כבר חטיפת הכדור, כדור פנימה. מוגיס מקבל. אילו, מעביר כדור לצקריה מוגי שיוצא מעמדת נבדל. כן, הפועל תל אביב בהחלט משחקת יהלום, עם ורד באמצע, אייזן אחורי, אליאס מימין, אופק ביטון משמאל, ורד כמספר 10, כמו שיש לו על הגב, ואחורי אזולאי ודוד. עטה ג'אבר, עכשיו ננסה לקבל את הכדור בחזרה. לא היה קאנן. לב ארוש בדרך כלל שחקן יותר קדמי, אנחנו רואים אותו סוג של קו אחד עם ג'אבר בשלב הזה. כן, שקאנן בצד שמאל. תכף נראה איך זה מסתדר גם במערך של הפועל שיש לה ארבעה שחקנים באמצע. בצד שמאל, לא משחק במרכז הקישור, משחק בצד שמאל. הנה העבירה של מוגיס על גרופר. מוגיס ומטורסיניו בעצם משחקים כשני חלוצים, אז אשדוד ב-4-4-2 קווים. פועל תל אביב ב-4-4-2 יעלו. הפועל תל אביב עכשיו ביטון מקבל את הכדור, ביטון שהבקיע במחזור הפתיחה מול אשדוד בבלומפילד, עכשיו היציאה קדימה אל מוגיס. אז מעביר אותו ימינה.
הפועל תל אביב מצד שמאל, וזו לוחץ. הפועל תל אביב פותחת טוב. 3 דקות ראשונות, יותר לוחצת. אין לה המון התלהבות, כצפוי. גם לוחצת גבוה, כמו שאנחנו רואים. שם להגנה של אשדוד, דפנו מנסה להוציא קדימה, ושוב הלחץ הזה גורם לאשדוד להתחיל מההתחלה. כשנוחצים ביאלו, מי שיוצא למגנים זה אחד הקשרי אמצע, זאת אומרת העברת צד יכולה לגרום לבעיה. ביאלו 3 למעשה מכסים את כל קו הרוחב, ועוד למעלה של 4-2 קווים, ששם 4 מכסים את קו הרוחב. שבעה משחקים היו להפועל תל אביב 14 נקודות בצמרת הגבוהה מאוד, ואז קריסה, 3 נקודות ב6 משחקים, שמים אותה עדיין בטווח נגיעה מהפלייאוף העליון, אבל כבר פחות טוב ממה שזה נראה היה בתחילת הדרך. שוב הפועל תל אביב, שוב הניסיון והיציאה קדימה של שלב ארוש, אבל זה חוזר לצד ימין, דוד המעביר את הכדור למרכז. זה בחוץ. טוב, אני מניח שנראה אצל רפואה, שחקנים, לא רוצה לקרוא לזה שחקנים מועדפים, אבל יש לו בראש סדרי עדיפויות אחרים מאשר לקלינגר. אנחנו נראה שחקנים ששחקו פחות ושחקים יותר, ואף ככה זה עם כל מאמן, אתה יודע, שחקנים שיותר מתחבר אליהם, יותר קשה מחזיק מהם. דוגמה מובהקת זה אייזן, שישר חוזר להרכב ברגע שקובי רפואה גם קשור לזה שאיינבינדר נהדר, אבל עדיין קושי שיחק העונה אצל קלינגר. של הפועל תל אביב, מטוסיני מכניס כדור עכשיו, בוגיס מגיע, בוגיס בועט החוצה, אבל ניסיון ראשון של אשדוד. כן, ניסיון טוב מהאמצע, מגיע לבוגיס שלא מצליח להתקרב יותר מדי עם רגל שמאל, הוא שולח את רגל ימין, הוא לא היה מספיק באיזון עם הגוף כדי לייצר ביתה למסגרת, אבל זה משהו שצריך טיפה להדיג את רפואה. מרכז הגנה מהאמצע, בוגיס נכנס שם בין הבלמים והגיע למצב לא רע בכלל. מתחילה להניע את הכדור לכיוון העומק, לכיוון של השלישייה הקדמית שלה. ארוש, מספיק במרכז, ניסה טובה. קובי רפואה נמצא מחוץ לקווים, אבל כמו שאמרת, אותה זווית ראייה כמו שיש ל שלים תואמה. אין מטר מאחורה. בחוץ. יש שם סמך. הזכרתי את הפתיחה הטובה של הפועל תל אביב. 7 משחקים ראשונים, 14 נקודות. זה לקח זמן, זה גם ניצחון אחד בלבד בששת המחזורים הראשונים. אבל בין המחזור העשירי ל-12 היו לה 3 ניצחונות רצופים, כאמור נעצרה אצל קריית שמונה בבית, בעצם במשחק מול קריית שמונה, ואז ההפסד לאום אל פחם. שוב, צריך לזכור,
וגביה, זה חשוב, אבל הליגה הרבה יותר חשובה לאשדוד. זה נכון, אבל זה כן, מכה מורלית להפסיד לקבוצה מליגה שנייה בבית, בגביה. בגביה הרבה פעמים נותן לקבוצות כמו אשדוד, כמו הפועל תל אביב, אוויר להמשך העונה. בכל זאת, זה תואר שיש לו התכנות לקבוצות כאלה. צ'אבר מנסה להגיע לכדור, זה חוזר אל סווטקוביץ'. המגרש לא טוב, יש פה עבירה. מסוכן, המגרש לא טוב, אתה רואה כל מיני השחקנים מחליקים כמעט בכל שינוי כיוון, הם גם נזרים כשהם מנסים לשנות כיוון, זה קצת מעט אותם, זה שהאדמה רכה קצת, שוב, זה היה נראה גם למעלה שהשזרוע לא נתפס כמו שצריך. עוד ניסיון לכדור של ג'אבר, אל זסנו, בילו. בילו מנסה להעביר את הכדור מצוין, גם מצליח. ומוגס מבקש את זה, קני סייף עם הכדור, זה עשנו בצד השני. יופי של הנעת כדור, הרוש בועט, החוצה. אבל התקפה טובה. התקפה טובה, וזה בדיוק מה שאשדוד צריכה לעשות, בילו עם כדור נהדר לצד החלש, כי אם הפועל לוחצת ביהלום, היא לא יכולה להגיע לצד השני, ואז סייף מרוויח, יש לו המון שטח, עד שהקשר מגיע אליו, נגיעות יפות בכדור, נתה של הרוש ליבות. יכול להחליט יותר טוב מילו שם עשת תנועה מקו שני, אבל לגיטימי, 20 פלוס מטר, יש לו את המכה הזאת ברגל. במקרה הזה זה לא הלך מדויק. הנה עוד ניסיון. זסנו לאחור. רדקוביץ'. רענן, מה קורה על הספסל של טועמה? קודם על המגרש של טועמה. אופק ביטון מסמן שהוא לא יכול להמשיך, מחזיק את שריר הירך האחורי, ויואב אוקמייסטר שכבר התחמם מתחילת המשחק, עוד אותו הולך להיכנס. טוב, לא נעים, כבר בפתיחה, הנה כדור על זסנו, אבל הרחקה... מוגיס מנסה, הכדור של זסנו, זה מורחב. אופק ביטון לא יכול להמשיך, פתח בגביע, רק לשלושה ימים. הופמייסטר ייכנס להופעה השמינית שלו עוד מעט, מאכזב. תמיד נתחיל משחק ככה ולהיפצע. בטח מאמן חדש עם המון התלהבות, יכול להיות שזה גם אחד הגורמים. מעלה את המתח, הופמייסטר, שחקן אפילו מעט יותר הגנתי, ופתאום גם הפגיע בסיבוב הקודם מול השני, שזה גם, אתה יודע, קצת מאכזב בשבילו. לפעמים זה גם תחושה של מאמן, הפגיע מול הקבוצה הזו כבר. מה שקורה עכשיו זה הופמייסטר משחק את השש, מה שאייזן עשה, ואייזן זז לעמדה של אופק ביטון. אייזן פחות תומך בהתקפה... כן, הוא לא בדיוק השחקן הטבעי לעמדה הזו מתחת לחלוץ. הוא לא מתחת, הוא מצד שמאל של... אומר, אבל הם עכשיו שלושה קשרים, פחות או יותר אותו סוג. נכון. אליאס יהיה זה שיצא הרבה יותר, והופמייסטר ישחק לפני שני הבא. טיים זסנו. עטה ג'אבר עכשיו, מעלה את הכדור למרכז, מוגיס מגיע, הכדור מורחק. אבל אשדוד התחילה לשחק, ונראית מסוכנת עכשיו. הכדור של סייף. יוצא מזה עבירה, ואולי גם צהוב, צריך לצאת, כמו שבר נתן מתחיל סלחני. מתחיל סלחני וקני סייף. בכל פעולה שלו אתה רואה שהוא... שחקן. גם, אתה יודע, טוב בתפקיד של מגן שמאלי ברביעת הגנה, הוא שווה בקלות. זאת נגיע לאחת המועמדות לאליפות.
כדור. עשר דקות במשחק הזה, אתה עם קצב טוב. מה, כשיש מזג אוויר כזה, הוא באמת אידיאלי, אתה יודע, זו קלישאה, אבל השחקנים קיבלו אחלה מזג אוויר. והם רצים, כבר בפתיחה. יש קצב, בוא נראה אם יש דיוק, הכדור של זרסנו. פוגיס מנסה להגיע. יד לקולו. חדים גוטליב. כדור ארוך. דוידה מקבל. דוידה... עדיין עם הכדור. כבר לא. אוף מייסטר. זה לא רק משטח גרוע, ככל שהדקות עוברות, יכול להיות עוד יותר כוח לשחק את זה. כל שינוי כיוון מעיף את כל הדשא החוצה. כן. הנה הכדור. אל קאנן. וקאנן נשיא קרן. אתה רואה של דוידה, צד שמאל של אשדוד. גם קאנן, שעדיין לא נכנס למשחק, אבל יש לו... איכויות נהדרות באחד על אחד, וסייף עכשיו מאוד דומיננטי. צבטקוביץ' עולה, גם הוואני, גם בילו שם, על קו השישה עשר, מוגיס ברחבת החמש, הכדור שלו, ואין קרן. בעונה שעברה שני מפגשים בין אשדוד להפועל תל אביב, שניהם הסתיימו בניצחון אשדודי, כאן זה נגמר ב-2-1 של פאיו וגורדנה, בבלומפילד 2-0 של חזקאל וגורדנה. אנחנו מזכירים לכם את מכבי חיפה והפועל חדרה, 8:15, שידור חי בספורט 4. אוטוטו. ג'רפי, שחרר כדור למרכז, בילו מוריד אותו. מטוסיניו, שובר. מייסטר ניסה, זה לא עובד. עכשיו הכדור של שלב ארוש. שחרר אותו שמאלה, סייף. קאנן, עובר מצוין, עדיין קאנן. עכשיו צריך לבעוט ועושה את זה. אבל השיא הוא פחות טוב. זה מה שחסר לו, יש לו באמת כל כך הרבה תכונות טובות. חסר לו העניין הזה של המספרים. ולהפועל תל אביב יש בעיה במערך הזה, בעיקר באגפים. בעיקר עם סייף. השחקן המנצח, אתם מוזמנים להיכנס לאפליקציית ספורט אחת, לבחור, אולי לזכור. מקסימום באימונים, מקסימום בתוצאות. חדש מגו, אבקות חלבון ווי למקסימום תוצאות. גו. כוכבי 2234, רשת הקאנטרי. Thank you.
הקישור של הפועל תל אביב, אתה דיברת על האגפים, אנחנו רואים שם את ורד על הדשא. התיקול הזה עם סייף. פשוט מחזיר את הרגל. הנה שוב, קאנן. שובר להם, זה תראה, הוא שובר יפה. פה היה לו עכשיו את החלון לביתה, הוא גם משך קצת יותר מדי, ואז נתקל בגרופר, גם פגע בו. אבל זה לא אמור לקרות, הפועל תל אביב, שלושה קשרים אחוריים. כן, אבל הוא נכנס מאחוריהם, וכדורים שוב, קני סייף, כל הפעולות שלו, הוא פשוט חושב שנייה יותר מהר מכולם, ומבצע את הפעולות גם יותר איכותי מכולם, וכל הפעולות הטובות של אשדוד מתחילות איתו, וביעלון קשה מאוד לקבל אותו, כי הקשר הוא מתחיל מהאמצע, ועד עכשיו הוא השחקן הבולט באשדוד. טוב, מחפשים את סיאן דה קולו, שלומי אזולאי. גוטליב. הנה בא כדור, לא מספיק טוב. כבר, המערך הזה, פה תל אביב תתקשה. מבחינת התקפה. מסכים, כן, כי זה מערך שמתבסס גם על לחץ, זה מערך שגם קשה לבנות אותו מבחינת תבניות התקפה. קובי רפואה, אני מניח, לא הספיק יותר מדי לתרגל. הכדור של ססנו, ססנו משאיר את זה ימינה, בילו לאחור. קני סייף. חזק מדי. הצליח להשתלט על הכדור, אבל יש עבירה של רמת רגל ובר נתן. בואו נראה. אוה. נוגע לו בפנים. שחקן מנצח. אפליקציה ספורט אחת, כנסו, יחו, אולי תזכור. פאס, גו. גו, ביטוח שעושה את זה קצר. עכשיו בדומינוס, פיצה סיציליאנית פלוס משפחתית קלאסית ב-60 שקלים כל אחת. משאירים את הכאב מאחור. סוויס רליף ספרי ג'ל, מנצח את הכאב. ססנו, נסה ולא מצליח להעביר את הכדור, ועכשיו אייזן מוציא את הפועל תל אביב קדימה, זה כדור טוב, ולא יוצא מזה שום דבר. טוב, היה אפשר להוציא יותר מהפעולה הזו, אייזן, יופי של מהלך, ושלומי אזולאי, לא מנצל את זה. ניסה למסור בכלל. ארוש, משחק טוב שלו עוד עכשיו, בביטחון. ארוש שחקן מצוין. דרך אגב, תראה משהו מדהים, ארוש, זסנו, בילו וקאנן ירדו ליגה עם הנוער של אשדוד לפני שנתיים. ארוש היה יותר צעיר מהם, הוא קפץ מנערים א', שנה שעברה הם חזרו אחר כך, זכו בגביע, יש להם באמת נוער נהדר, מאמן טוב אלי לוי, ואחרי שנתיים וחצי, ארבעתם בהרכב של הבוגרים. עוד הרחקת כדור. ורד עכשיו. עטה ג'אבר. גופר.
בורמייסטר. קאנן מוריד את הכדור ומורגיס כבר פותח במאוץ, הכדור הולך אל מטוסיניו. שוב קאנן, פילו חופשי, קאנן רואה אותו אבל גוטלי מתערב. רדקוביץ'. מסתבר? מייסטר. הצליח לצאת עם הכדור. אז אולי מתחנן בצד שמאל. ורד הולך לאחור. נולדתי ילד. לא ישנים כל הלילה, לא? אישה, הגבר ישנה טוב. להפך, הוא ישן יותר טוב לדעתי. שהיה אצלך. נשמע. ישנת טוב? אם לא רצתי, ישנתי טוב. רגע, בוא נשמע את רענן. בדיוק, בן ביטון, נשמע. רענן, מה קורה? כן, בן ביטון נשכב עכשיו על הדשא, נעצרה התקפה של הפועל תל אביב, והוא לא יכול להמשיך. יש התייעצות על הספסל של הפועל תל אביב, מיד נראה מי איזה שייכנס לשחק במקומו. חיממו מספר שחקנים, תכף אני אגיד לכם, יכול להיות שאלון הזוגי הוא יהיה זה שייכנס. בואו נראה מה החליטו קוסטיקה וסלין טואמה. כן, אלון הזוגי הוא זה שייכנס עכשיו לשחק, מיד נראה איך זה ישפיע על המערך של הפועל תל אביב. אז השאלה אם ביטון יוכל לסחוב את זה. תשמע, זה לא היום של הביטונים. לא, לא. השרירים של הביטונים תפוסים. פתוחים. כן. מה, גם רוסה. יש לפועל תל אביב. תראה מה קורה להפועל תל אביב, לשרירים של שחקני הפועל תל אביב. גם ביטון, אחורי, אופק. גם רוסה, שזה מכה גדולה, מה שקרה לו. מה זה אבל? ממה זה נובע? גם עניין של חימום. חימום, עומס. ענה. ענה, נכון. הרבה דברים, בוא נראה. בן ביטון מנסה, למרות שהוא מסמן שהוא לא יכול. הוא מסמן שהוא לא יכול. אתה יודע, מעניין לראות את הזוגים. הוא מגן קשה להיכנס קר בסיטואציה הזאת. כן, אלון הזוגי נכנס פעם אחת כמחליף העונה. פילו. סאנו הצליח להשתלט, אבל תראה, אלו דקות טובות של אשדוד, ובעיקר אנחנו אוטוטו סוגרים חצי שעה. אשדוד הופכת בעיניי למשחק שהיה נראה מאוד שקול, הופכת בעיניי לפייבוריטית לניצחון אחרי שתי הפציעות האלה, וגם על פי מה שקורה במשחק, זה אמור להיות שלה. זה סאנו. נרדף אחרי הכדור. דימותי אוואני ושוב הרחקה. החילוף הזה אומר עוד משהו. יש שלוש פעימות בחילופים. אפשר בעצם להפועל תל אביב שלושה חילופים. הוא יכול לעשות אותם או בהפסקה, שזה לא נחשב כפעימה, או במכה אחת במחצית השנייה. ועכשיו אתה צריך להיות גם מאוד זהיר, כי המשחק היה בשבת. וכמו שאתה רואה, השרירים לא במצב משהו. אז קובי רפואה עם משחק ראשון מאוד מאוד מאתגר. בעיקר תוכניות שהשתמשו. בן ביטון בסך הכל, בתקופה הטובה של הפועל תל אביב, הוא היה מהטובים בשחקניה, עם שלושה בישולים. כל הקבוצה ירד בהמשך, ומקווה בשבילו שהפציעה הזאת לא חמורה. טוב, אלון הזוגי נכנס עכשיו לקצת יותר מ-60 דקות. צריך להיכנס טוב למשחק ומהר, כי הצד שלו זה הצד של סייב וקאנן והצד הדומיננטי של אשדוד. Thank you.
הנה עולה הכדור. זו הרחקה. ג'רפי. עוד כדור למרכז. הניסיון של סיאן דקולו. אייזן משתלט. זה הולך ימינה. הזוגי עכשיו. מקפיץ כדור. זה כדור טוב. ג'רפי בקושי מגיע וזו קרן. כדור שוער. שיטת מצליח, לקחת את הכדור ולרוץ לקרן, אבל הוא זה שנגע אחרון. עליי זה עבד. כן, יפה. זה חצי הצליח לו. דודה עם ההגבהה, אנחנו רואים, ג'רפי מפספס. ורד הוא זה שנוגע אחרון, ותראה איזה תגובה נהדרת, אבל זה לא עבד. לא על מי שצריך לפחס. הזכיר את נויר אחרי הביתה של למפרד. במונדיאל 2010. גם גרופר נשכב על הקרקע. דני גרופר, צריך לזכור שגרופר חזר לפני חודש. נכון. אבל... ולא שיחק בגביע. זסנו, הכדור... אליאס לאחור, עכשיו קוטליב. מייסטר? גיס מנסה להגיע. מרטור סיניו. בילו, אחרי כדור טוב. וסייב בועט! אחת אפס, קני סייף, מגיע מאחור, אחרי חצי שעה בדיוק, אחת אפס אשדוד, מה שמגיע, מגיע. מגיע ספציפית לבחור הזה, הוא רמה מעל המשחק. כל הפעולות שלו יותר מהירות, יותר חדות, וגם עכשיו יותר מדויקות. הזוגי, שוב, אין לו אשמה, אבל הוא נכנס לאגף הבעייתי. ברגע שגם הפועל תמיד משחקת במערך הזה, אין כל כך מי שיקבל את סייף, אמרנו את זה מתחילת הדרך, הוא בא מאחור, אין שחקן כנף שימשיך איתו. מי שאמור להיות זה אליאס, ותראה כמה אליאס נמצא בעצם, לא אפילו באמצע, בצד ימין, ואז סייף מצטרף, תראו כמה הוא לבד. הביצוע הטכני שלו אדיר, זה בעיטה קשה, החלטה טובה של קאנן להוריד את הכדור, סייף עם תנועה קצרה, איזה יופי של החלטה טכנית, הוא לא ממשיך עם הרגל רחוק. הוא לא ממשיך את התנועה, הוא עושה תנועה קצרה, גם בגלל תנאי המגרש, גם בגלל שהכדור יורד אליו במהירות. ביצוע טכני מושלם ושאר נהדר. שחקן, שחקן, שחקן. מלך השערים של אשדוד העונה עם שלושה, זה השלישי שלו. ארבעה בישולים? תוך 14 שערים, שלושה שערים, זה כמות נכבדת. יש לו גם ארבעה בישולים, זאת אומרת הוא מעורב בחצי מהשערים חצי, של אשדוד. כן, 50%. נזכיר את רמזי ספורי רק בכמויות יותר קטנות. שוב, אני לא... את מוחמד סלאח. 26 מתוך 50. בעולם אחר. הנה הכדור למרכז. הפועל תל אביב רוצה... צריכה עכשיו להגביר לחץ ולנסות לצאת קדימה יותר ולחשוב יותר התקפה. אבל בינתיים אשדוד שוב, בוגיס על הדשא, יש עבירה. רענן אנחנו איתך. רענן שוב איתך. אז גם דני גרופר מסמן לספסל שהוא לא יכול להמשיך, אתם רואים אותו על הדשא סוחב רגל, והפועל תל אביב יודעים, מודעים לכך, גם נציג ההתאחדות והמנהלת ניגש אליהם ואמר להם, זאת פעימה אחרונה שלכם מבחינת החילופים, אם אתם עושים עכשיו חילוף נוסף, מיד אני אתקן אתכם מי איזה שייכנס, אבל גרופר סימן שהוא לא יכול לשחק. אבל הוא חייב למשוך, כי הפועל תל אביב לא יכולה לאבד עכשיו את כל החילופים שלה, לפחות עד המחצית כמה שהוא יכול. אולי עדיף בסיטואציה מסוימת שפשוט יעמוד באמצע ומישהו יחליף אותו בצד כדי שיהיה להם עוד אפשרות לעשות חילוף במחצית השנייה, כי אם הם יישארו כבר בדקה ה-30 בלי חילופים זה יהיה בעיה קשה מאוד. אנשים פה נופלים אחד אחרי השני, הנה טרידובסקי מוכן, גרופר יוצא, תשמע זה... אני לא זוכר דבר כזה, תוך 33 דקות אותן, אותו סוג, סיעות דומות, כן, אותו סוג, סיעות שריר, כן? בעיה, כנראה גם בעיה בקבוצה שלא מצליחה לשחק פעמיים בשבוע. כזה, והנה כדור,
לא, אבל שוב, הפועל תל אביב צריכה להיות חכמה, היא יכולה לחכות איכשהו 12 דקות כדי לתת לעצמה אפשרות שיהיה לה גם חילוף במחצית השנייה, שיהיה לה אפשרות לשנות, היא תעשה את החילוף הזה במחצית, זה לא נחשב כפעימה. קופר ממש בקושי עומד על הרגליים. הנה, הוא צועד החוצה. מה, אני לא יודע. נגמר. לא להאמין. נגמרו הפעימות להפועל תל אביב. בשלב כזה, שני מגנים. פוטנציאל פציעות כזה, כמו שאנחנו רואים שיש להפועל תל אביב, יעלו לסיים את המשחק הזה עם 10 שחקנים. הנה החילוף השלישי, תוך 34 דקות. זה להחליף במחצית. בכל המחצית השנייה אין חילופים להפועל תל אביב. שני מגנים בקשר יצאו. דובסקי שהיה לו משחק פחות טוב מול בני יהודה. נכנס שוב, סיטואציה הכי לא נוחה. כל מה שתכננו בהפועל תל אביב השתבש. כולם מחזיקים פחות או יותר את אותם אזורים של השריר האחורי. תשמע, זה גם פשוט אימונים לא מספיק טובים. זה אותה פציעה, זה גם בעיה כנראה של מאמן הכושר. המאמן שהוא כזה שקובע בסוף את התכנים ואת העצימות. גם לבני טרידובסקי זו הופעה שנייה, העונה. לא אידיאלי, לא אידיאלי לפתוח כך את הדרך שלך. נדבר כמובן על רפואה, שני מגינים שכמעט ולא שיחקו בליגה שלנו, נכנסים עכשיו ואמורים לעצור, קני סייב, את בילו, קנן. את קנן, שחקני הכנף של אשדוד, את זסנו המהיר. אנחנו שוב נבחר שחקן מנצח, אפליקציית ספורט אחת, זה הזמן לבחור. סוזוקי אנרג'י, מנסר בלי לוותר. אוהב איכות? אוהב ציון! מדקתם כבר מי דואג לכם לכרטיס אשראי עד הבית? לאומי, הכי נוח. איקיור לייזר. לנצח את החברים ואת הכאבים, זה לשדרג את החיים. טוב, חזרנו לעוד 10 דקות במחצית הזו. כדור של זסנו. זסנו על הדשא, טרידובסקי עם מהלך ראשון. שאלה, אתה יודע, למאמן שיש שלושה קשרים אחוריים על הדשא, אולי בשלב הזה, שהוא יודע שזה חילוף אחרון, אולי הוא היה צריך להמר על שחקן התקפה במקום קופר, להזיז את אחד השחקנים, אחד מקשרי האמצע, בצד ימין, בצד שמאל. מאוד קשה, שוב תוך כדי, יכלו אולי אם ראו שגם קופר כבר לפני זה קצת הרגיש את הרגל. לא, אבל אתה יודע, עכשיו יש להם מגן לא מנוסה בצד שמאל, מגן לא מנוסה בצד ימין. אתה יודע, אולי עדיף לשים שחקן יותר מנוסה ולהכניס קשר התקפי, אולי חלוץ, אולי יואב תומר נמצא על הספסל. הם יוכלו לעשות חילוף במחצית, זה כן. אבל זה להישאר, אורי, 10 דקות עם שחקן אחד פחות. בכל מקרה, גם הפועל תל אביב צריכה לחשוב עכשיו איך מגנה על המגנים האלה, וביהלום קשה יותר להגן על המגנים. יכול להיות שגם רפואה צריך לחשוב על שינוי מערך. חשבתי שאתה רוצה להגיד, בכל מקרה הפועל תל אביב מרגיש עם שחקן אחד פחות. גוטליב. נידובסקי מעביר את הכדור. סטקוביץ'. ורד מנסה. כדור טוב. והנה השוויון! הפועל תל אביב חוזרת משום מקום. עם טאץ' קטן, שלומי אזולאי, מחזיר את טועם על העניינים. שוויון מפתיע אחרי כל מה שקרה במחצית הזו להפועל תל אביב. הנה רגע של נחמה, אולי רגע של שינוי. רגע של נחת בניגוד גמור למה שראינו. טרידובסקי עם כדור העומק הזה פה, סווטקוביץ' לא מעריך נכון את הכדור, קצת מסתבך, עידן ורד גונב אותו יפה, ושלומי אזולאי במקום הנכון, דוחף את הרגל יפה, ומכניע את ג'רפי, שיוצא קצת מאוחר, טעות קשה של סווטקוביץ' ומהלך גדול של עידן ורד.
הרבה נחישות, מכניס את הכדור, גונב אותו לסווטקוביץ', כמו שאמרת, מחזיר את הפועל תל אביב למשחק משום מקום. נומי אזולאי עם שער שני העונה, ועכשיו זה נראה אחרת. וידומסקי, אייזה. פעם שאני קורא לזה חילוף מנצח, החילוף האחרון. וידומסקי בסוף מסר את הכדור לברד איכשהו. באמת טעות קשה של סווטקוביץ'. תלב ארוש. טוב, יש לנו יופי של משחק. שני שערים ו... שלושה חילופים. שלושה חילופים. עושה רק פנדל ואדום. ושיהיה פה הכל. טוב, יש עוד זמן. טוב, עולה הכדור, מוגיס. עוד כדור טוב, דוידה משתלט על זה, מכניס כדור, ורד מגיע, ורד נופל. ורד טועה, חייב לבעוט בנגיעה, היה תחת לחץ, עשה לו הגיע. היה מגע, איך הוא נפל סתם? מה, חיפש את הפנדל? לא, הוא ניסה לבעוט, עשה לו סגר לפניו. הייתה מתפרצת טובה מאוד של הפועל. קנן. רואים שחקנים שוב ושוב נופלים, דוד המוציא כדי לטפל בוורד. רק זה חסר, אבל לא נראה לי שהוא נפצע. הפועל תל אביב. קודם כל, כדור נהדר של דוד, עברת פה, לדעתי לא צפה את ההגעה של... כן, כן, הוא לא צפה בכלל את ההגעה של זסנו. הנה, הוא לא רואה אותו, ואז שהוא מתכונן לבעוט, כן, הוא מעקב את הקרסול. כן. השאלה אם הוא בועט על זסנו, בכל מקרה אין פה עבירה. אין פה עבירה בוודאי, ובר נתן היה כל כך קרוב, אנחנו רואים אותו. מסמן שאין עבירה, רק בואו נקווה, שמע, אז ראינו איך הוא סובב את הקרסול, כן? נקווה שהוא בסדר. זה כבר יהיה יותר מדי, מה שנקרא. נו, איפה ה... הנה. הוורד תופס את הראש, כאילו... אולי הוא גם... תשמע, אני גם מוכזב בזה שהוא לא צריך לייצר מצב בעיטה מהסיטואציה הזאת. דוד הקיש לו כדור נהדר. סנדרלנד חוזרת אל המסך שלכם, ולא בנטפליקס, אלא על אמת, ארסנל, מארחת אותה, תמיד מרגש. כן, כן, יהיה מעניין לראות אם הם מסוגלים לאתגר את התותחנים, שנראים טוב. אנחנו רואים את השער של סייף, יופי של זווית לראות אותו, איזה תנועה נפלאה בביתה. בוא נראה פה את הטעות של סווטקוביץ' ואת הנחישות של ורד, אנחנו רואים שהוא ממש צולע עכשיו, אבל פה הוא לא צלה ודחף את רגל שמאל, הכניס לאזולאי את הכדור, אזולאי עם נגיעה רכה, החזיר את הפועל תל אביב למשחק. כבר עובר לריצה קלה, וגם הוא יחזור למשחק. זה המאזן של אזולאי, 2:30 לסיום המחצית הראשונה. ורד חוזר. עכשיו של סייף, הנגיעה האחרונה היא בלבן. מטאו סיניו, ושוב חטיפת כדור. עבודה טובה של הקישור של הפועל תל אביב בדקות האלה. הכדור הולך אל פרידובסקי. עכשיו אזולאי.
טרידובסקי מנסה לקבל את הכדור, זה עשה לו נגע אחרון. חוץ. נכנס טוב לעניין. כן. אבל אתה יודע, זה שהוא נתן את הכדור הזה ובסופו של דבר לברד, ומשם הגיע השאר, אתה יודע, נתן לו המון ביטחון. לא פשוט לשחקני ההגנה להיכנס בסיטואציה הזאת. באמצע מחדית כמעט בלי חימום. גרידובסקי מחפש את ורד, וורד כרגע ניסה להחזיר לו וזה לא עבד. פה את הלוי לא נצחה כאן כבר כמה שנים טובות, מאז עונת 2013-14. אז זה נגמר ב-5-4, שטועמה על איזה שהבקיע את השער האחרון. 5-4. 5-4, ממש ככה. אנחנו בדרך, בשניים מתוך... גם 4-3 יהיה פה בסדר. גם 4-3. סייף, הוא כמה ביטחון יש במשחק של קני סייף, יש כאן עבירה וסייף שננסה לשחרר כדור מהיר לזסנו, זה נמצא לבד באגף שלו. צוויאטקוביץ' אל הוואני, שניהם יש רגל ימין פחות רגל שמאל, ראינו את זה במהלך הזה עד כמה הם לא מסוגלים להעביר את הכדור שמאלה. חומר למחשבה לרן בן שמעון, שבטח עברה לו כבר המחשבה הזאת כמה פעמים ביום. הבלם השמאלי שלו, גילי כהן, פצוע. רן גם דיווח על זה, הוא היה בכושר טוב, והוא מאוד חסר. זסנו, ג'אבר, הכדור של ארוש, מעביר אותו לסייף. לא רק שגילי כהן חסר, זה משפיע מאוד גם על היציאות קדימה של שני המגינים. ועכשיו, אזולאי... שנייה ראשונה שלו מאזולאי, ראה את זה רק לבחור, רצה לבעוט, כן, ואז הוא התחרט ואיבד את הכדור. למה להתחרט? למה לא לנסות? מטוסיניו, אבל הפועל תל אביב בסיום המחצית הראשונה. נראה טוב. ולוורד. תצבן, כי קני סייף אמר לו למה באת על ארוש? סייף צודק. ולוורד, תצבן. על זה הוא התעצבן, תכף נראה, יש פה את העבירה ועל זה. הוא צודק לגמרי. למה? תראה, עידן ורד הוא שחקן מאוד הוגן. נחצים מיד, תתקדם, יש עצבים במשחק הקודם. שניות אחרונות במחצית הראשונה. וזהו, דניאל בר נתן שורק לסיום המחצית המאוד מעניינת הזאת, הרבה אירועים ובעיה לקראת המחצית השנייה להפועל תל אביב. זה ההרכב של סיום המשחק. אלא אם כן במחצית, הוא יכול לעשות חילוף במחצית. נכון, נכון. ואופטימיות, אפשר לומר אופטימיות. אחרי השלושה חילופים והפיגור, זה היה נראה שחור משחור מבחינת קובי רפואה. ורד הצליח, אתה יודע, לעשות את המהלך עם שלומי אזולאי ולחזור למשחק. והפועל תל אביב יורדת למחצית עם טיפה יותר אופטימיות ממה שהייתה בדקה ה-30. אבל תשמע, יש לנו בינתיים משחק לא רע בכלל, למרות תנאי מגרש לא פשוטים, שני שערים, הרבה אירועים. בוא נקווה שיהיו עוד שערים במחצית השנייה. יוצאים לדרך, מחצית שנייה באשדוד, 1-1 בין הפועל תל אביב למ"ס אשדוד. קני סייף. פשוט נראה נהדר. שוב דרש עבירה. אבל אתה
אתה רואה איך הוא... הוא לא עולה. דייף נשאר מאחור. איזה סאנו היה גבוה. כן, כן. במערך כזה הם לא לוקחים סיכונים. ארוש. כשהפועל תל אביב משחקת בשני חלוצים על שני הבלמים, אז אחד המגנים בדרך כלל, אם לא קשר אחורי, נצמד לבלמים, אז אחד המגנים תמיד משרדים אותם. ועדן, רגע, עוד שנייה אני איתך, אני רוצה רק לבדוק שקני סייף לא מבשל כאן שער. אתה יכול להמשיך. טוב, אז הייתה התלבטות בהפועל תל אביב אם לעשות חילוף או לא, אבל אתם יודעים, הספסל של הפועל תל אביב לא משופע היום. אני אשאיר את זה לך, לירן, קודם. בואו נמשיך בינתיים. רגע. עוד כדור למרכז. ו... זה כדור של אשדוד. מיד נחזור אליך רענן, כי אני סייף עם הכדור. מטאו סיניו. עוד בחזרה. רענן איתך. ננסה להשלים את זה במהירות. אז התלבטו בפועל תל אביב, האם כן לעשות, האם כן לרענן או לשנות, אבל אתם יודעים, על הספסל אין שחקנים בכירים שיכולים לעשות, להיכנס ולעשות שינוי, החליטו לא לעשות את זה. מה שכן דיברו בחדר הלבשה, וגם קובי רפואה נכנס להגיד כמה מילים, לשחק הרבה יותר קרוב לשחקנים של אשדוד, להניע את הכדור יותר מהר ולהיות קרובים לשחקנים של אשדוד מבחינת האגרסיביות והאינטנסיביות במרכז המגרש. סייף, עוד מעט לבדוק מה קורה על הספסל של ממסע מחשדות, אבל בינתיים איזו שיוצא טוב למחצית השנייה. הכדור של קאנן מנסה לעבור חוץ, גם הערכת. הכדור נשלח, אבל צוויטקוביץ'. כן, אני סייף שם שוכב אחרי התיקול האחרון. אשדוד מאבדת אותו, זה באמת מכה מבחינתה. זה כאן הכי טוב שלה בהפרש. זוגי, אליאס ראשון, אחר כך הזוגי, לא, בהתחלה זה לא נראה כמו משהו רציני, תכף נראה. האירוע הראשון שהוא סימן, אז בתחילת המחצית. כן, ממש בתחילת המחצית. ממש, כן, סימן לכוונה בשורקים. הוא לא יתרון, אבל הוא חוזר ונראה... נראה בריא וקשה. הוא שש. ג'אבר. מסירה גדולה, ג'רפי מעיף את זה קדימה, מטוסיניו משתלט על הכדור ומעביר אותו אל זסנו. זסנו יעביר לאחור וצוויטקוביץ' יעיף. כדור של סייף. התחבר אליו מספיק טוב, קצת ברח לו, והזוגי סוגר טוב. הזוגי התחיל טוב את המחצית, שני תיקולים טובים שלו על סייף, נתנו לו ביטחון בהמשך המאבקים שלו איתו באחד על אחד, יהיה ביניהם הרבה מפגשים. מטאו סיניו. הנה הוואני, שחרר את הכדור וורד יחטוף את זה. אבל הלך הצידה מדי, ממתין לעזרה. לידובסקי מגיע, עידן ורד היה יכול להיכנס עם הכדור לתוך הרחבה, חד ישיר, לא עשה את זה. ובחוץ. Game.
הפועל תל אביב. חלקת הכדור. סיאן דה קולו. וסייף. ננסה לעבור. וגם אולי עבירה בדרך. לא. וואו. שי אליאס יחטוף כרטיס. איזה מדלג פה על שחקנים. הייתי אומר להנאתו, אבל עכשיו הורידו אותו. חוזר שחקנים בקלות. גם בכוח, גם מהירות. שיווי כיוון טובים. הוא הכי לחשוב שהוא מפוספס בעמדה הזו. לא. זאת אומרת ש... שזו עמדה ש... זהו, יכול... לא יודע אם באשדוד, באשדוד יכול להיות, אבל... לא, אני אומר, ביום כזה, כשאין לך את הבלם השמאלי, אז אולי לשחק עם מישהו אחר כמגן שמאלי ולשחרר אותו יותר קדימה. אפשר גם פה לעשות וריאציות שהוא ילך יותר קדימה, אבל... טיימו מצוין, אז למה לשנות? הוא גם מפקיע. הנה ארוש. הוא כל פעם גם בא עם הפנים, זה היתרון בעמדה הזאת, בגלל המערך של הפועל תל אביב, הוא כל פעם פוגש את המגן באחד על אחד שהוא עם הפנים. סייף. אחרת עוד עבירה, מטוסיניו, והיתרון הולך לאיבוד, ואופמייסטר שחרר את הכדור החוצה. פעם השלישית שהוא חוטף במחצית הזאת, פעם זה הזוגי. מה, הוא מבריש לו עם הרגל הקרובה, אין פה עבירה. עם ימין, עם הצד החיצוני, ועם שמאל, מנסה לעבור אותו. קלים רגל ברגל. שחקן מנצח, אתם מוזמנים להיכנס לאפליקציית ספורט אחת, לבחור, אולי לזכור. סוגרים שנה בוואלה ביטוח. רוכשים ביטוח רכב מגדל פיקס ומקבלים 250 שקלים מתנה לתדלוק. אוקי פרימיום, חרוט פרימיום, ביג פרימיום, סדרת ביג פרימיום, עכשיו מקדונלדס. מחר מכבי תל אביב תפגוש את בני סכנין, קרב צמרת. 7:45, כאן, ספורט 3. מטוסיניו, בני סייף, מתלונן לחברים שלו על הספסל, על מה שעושים לו על הדשא שחקני הפועל תל אביב, וכאן ג'רפי. מייסטר. מסדר את עצמו, אבל לא מצליח לשחרר כדור. שוב סייף. כדור של שטקוס. אנחנו 10 דקות במחצית השנייה. עד בן שמעון יכול להקים מהספסל את אבו עקל. ביו, בריאון, אינברום, על קאטאבי. יש שמות. יש. הוא היחיד שיכול להקים מהספסל. נכון. ולא מעט. זסנו. רוצה לעבור ולא מצליח. בילו. מה, לא אידיאלי מה שקורה אצל קובי רפואה מבחינת רגע, הנה מורגיס פורץ לתוך הרחבה, קרן. אני אומר, לפעמים יש משהו מרגיע ונותן ביטחון, אתה יודע שאתה עולה ואתה לא תוכלב. שוב, כן. נסה למצוא איזושהי אופטימיות זהירה בצד של הפועל תל אביב. ניסיון מאוד יפה. נכון? לא עבד. לא הגיע להרחבה אפילו. אוקיי.
הנה, ולכן יש קרן. כדור קרן לאשדוד. זה הוואני שעולה, אבל שטקוס לפניו, ואין אף אחד שאפשר למסור לו. מחכים. חוטף, הכדור של דוידה. לא ראינו מספיק את דוידה היום בחלק הקדמי, וכאן נוציא את זה החוצה. זה יכולה להיות הזדמנות של הפועל תל אביב, כדור קרן. חמישה בלבן ברחבה, והנה ההזדמנות, ג'רפי לוקח את זה. אתה יודע, במצב כזה, שאתה רבע שעה בתוך המחצית השנייה רק מתגונן, ופתאום כמעט גונב שער, זה נהדר. כן, הכדור היה פשוט קרוב מדי לאליאס לגוף, לא עצר אותו כמה סנטימטרים קדימה, לא הצליח לייצר עוצמה, מצב טוב מאוד להפועל תל אביב וכדור הקרן. צ'טקוביץ' מעביר את הכדור ימינה. סייף, משתלט על זה. עובר, לא מצליח לעבור. זוגי פעם שלישית עוצר אותו. שלא הצליחו לעשות כל המחצית הראשונה. לא, אני חושב שהוא גם קצת מגזים, אתה יודע. עובר, עובר, אבל צריך למסור. ובינתיים דוידה. גם ורד, גם אזולאי ממתינים לכדור, דוידה יעשה את זה לבד, דוידה מוסר ומנסה שוב להשתלט על זה, הוואני. פעולה טובה. מטוסיניו, הוואני סיבך אותו, אוף מייסטר, אבל שוב מטוסיניו. צריך לשלוח למוגיס, ומוגיס יגיע לזה. תראו את קאנן, האם מוגיס רואה אותו? מוגיס מוסר, אבל זה היה מאוחר. גם המסירה וגם המבט. הכל היה מאוחר וגם קאנן החליק, הכדור היה חלש. ואשדוד פה פספסו הזדמנות. רואה בן שמעון, אתה יודע, מתחנן, שיביט ימינה, שיסתכל. מסתכל, אבל המסירה הייתה גם מאוחר, הוא הסתכל מאוחר. אבל עדיין היה יכול למסור, נכון. למרות המבט המאוחר. יכול למסור יותר חזק. הנה המצב של השניים על אחד, מסירת הולכה טובה. תראה, כאן הנוסע אלכסון חזק, מוגיס לא מסתכל, ואז הנגיעה השנייה בעצם מושכת אותו, סוגרת לו את הזווית, וכשהוא מנסה למסור, הוא כל כך רחוק מהכדור, שיוצא לו דרדלי. דובסקי והכדור הזה הולך שמאלה. הנה אליאס, לא מצליח להעביר את הכדור לברד. דן ברד מאוד עצבני, במשחק הזה. כנראה מתוך מוטיבציה עזה ורצון, אבל הנה עוד עבירה שלו. שוב הצהוב. שלב ארוש יש לו שינויי קצב פשוט נהדרים. ילד, 23, עושה דברים ממש יפים. מה? חיכית עד הדקה השישי. היית סבלנות לדבר חשוב, תראה איך הוא משנה את הקצב. אהיה טיפה, חיכה שוורד יבוא, ואז נתן קיק. שחט את הצהוב, הנה העתה שלו, ואז השינוי קצב. מה שמשאיר את ורד מאחור וגורם לו לבצע את העבירה הזאת, ואת הכרטיס הצהוב. לא, עד 2003. אין כאן, אפריל. 2003. המשחק הולך ומתאזן בדקות האחרונות, הפועל תל אביב חושבת יותר קדימה. אז אולי, שיהיה את הכדור לטרידובסקי. טרידובסקי מצליח לעבור, נתקע שם בג'אבר.
והטרן בן שמעון ירענן. נזכור בשבת. אשדוד פוסעת לסמי עופר לפגוש את הפועל חיפה, זה המשחק הבא שלה. אחר כך תארח את נוף הגליל. לקראת שבת, לקראת המשך הדרך, המשך הדרך במשחק הזה, ובוגיס מנסה להגיע לכדור ולא מצליח. לא רק לרענן פיזית, כי גם הם שיחקו כמובן בגביע, וגם הם שיחקו שם מחזבה, זה גם לרענן, כי השדות מבחינה התקפית, במחצית השנייה, לא עושה כמעט שום דבר. זוגי מסתדר לא רע עם סייף. צד ימין, אנחנו כמעט לא רואים את השדות יוצאת משם. תראו, הנה, קובי רפואה שאסור לו להיות על הספסל. הוא לא צריך טלפון נייד כדי להגיד את האות. זה ממש הנהלים עובדים. הנה בילו. גם טרידובסקי וגם הזוגי עושים עבודה טובה מאז שנכנסו. עוד מעט, שלושה חילופים באשדוד. שניים מהם זה בחלק הקדמי, גם אינגרום וגם בייר. מכבי חיפה עולה ליתרון של 1-0, סמי עופר. דין דוד מפקיע. לא מפסיק להפקיע. לא רצף, עושה מן הכלל. שוב הפועל תל אביב. בן שמעון עושה בזמן את החילופים שלו, כי אשדוד באמת נעלמה. שאלה, אם המחליפים ייכנסו, שזה 2-1 להפועל תל אביב, וזה 2-1 להפועל תל אביב! דוידה! שער ענק! רץ, רץ למי? רץ למי? הנה החיבוק. דוידה הוא אשדודי. החיבוק, איזה יופי! כמה מרגש! אושר דוידה, אושר גדול, בית סטדיון, הפועל תל אביב! מה הפך? הפך גדול ושער מהסרטים של אושר דוידה. רגע לפני שרן בן שמעון מכניס שלושה שחקנים למגרש, אייזן עם חטיפה, אייזן יש לו משחק מצוין, ורד מכין לדוידה, אף אחד לא יוצא אליו, תשמע, איזה ביצוע טכני אדיר בביתה, יופי של שער, מסובב את הכדור, הוא לא הולך עם המלא, כדור מסובב מעל ג'רפי, מלטף את המשקו ונכנס פנימה, שער ענק של דוידה, שבאמת עושה פה מהפך אדיר מבחינת הפועל תל אביב, שהכל נראה שמשתבש לה במחצית הראשונה, יוצאת מפיגור. הנה החיבוק. הנה החיבוק ועוד מעט החילוף, ודוד עם שער רביעי העונה מוביל את כובשי הפועל תל אביב. האם היא בדרך לניצחון? כמו בסיבוב הקודם, אז זה נגמר בתוצאה הזו, 2-1. אשדוד עכשיו עם הניסיונות להשוות, מטוסיניו ודוידה. והאם הפועל תל אביב יכולה גם לעשות עכשיו את 3-1? דוידה מקבל את הכדור. מולו הוואני. יאוף מייסטר ודוידה יקפיץ את זה למרכז, אזולאי שם, גם ורד, כדור על אזולאי, זה מורחק. שוב, כדור של דוידה. ג'רפי זה השאר בן שמעון גם הקים את מונטרי, הוא עושה חילוף מרובה, זה כנראה ידחוף את סייף, מונטרי מגן ידחוף אותו להתקפה, מה שביקשת. הנה מוגיס. אני מניח שהוא יהיה אחד המוחלפים. בילו בתוך הרחבה. בילו מעביר למרכז. אין מי שיסיים את זה. ג'אבר מגיע. תראו כמה פנו ירוש. גם כאן, הכדור אל המרכז.
ועוד הרחקה. ג'קוביץ'. והנה החטיפה. דוד הממתין לכדור במרכז. אזולאי. ורד רוצה את זה. אזולאי מעביר את הכדור. יתחיל מחדש. עם אייזר. זוגי פותח על קו ימין. כדור של קולו. עכשיו הזוגי. רב ארוש. ג'אבר. והנה כדור חזק מדי עבור מטוסיניו. בכל מקרה בניתן. פועל תל אביב תשחק בשבת מול קריית שמונה בבלומפילד. זה המשחק הבא שלה. בשידור חי אצלנו. עדיין עוד כדור אל דוידה. יש גם מכבי פתח תקווה תגיע לביקור. בוגיס. כדור חוץ. רבע של משחק נותר, עכשיו יגיעו ארבעה שחקנים. גאס אבואקל, ביו, אינבום, מונטרי. אנחנו נבחר שחקן מנצח קודם כל. אפליקציה ספורט אחת, כנסו, ביחו, אולי תזכו. איך השיער טס כשנהנים, אה? השתלת שיער בטורקיה. עכשיו, ב-8,888 שקלים. סדרת מזגני אלקטרה אקסקלוסיב אייר. מרגישים את מלון היוקרה אצלכם בבית. וואלה, נתת הכל על הכל. וואלה, באתר ובאפליקציה. טוב, כאן אנ, בילו. ארוש. ארוש. ומוגיס. ומוגיס. כן, אז מונטרי, מגן שמאלי, סייף עולה להתקפה, הוא ישחק, אנחנו רואים אותו כרגע בצד ימין עם רגל הפוכה, אינברום בצד שמאל, ביו חלוץ. סייף פעולה ראשונה בצד הנגדי. בידי הכדור. ובחינה להעביר את סייף ימינה דווקא מהלך טוב, כי הוא לא הסתדר כל כך עם הזוגי. מאז שהזוגי נכנס במחצית השנייה, ניצח אותו בכל המאבקים, אז הוא העביר אותו לצד הנגדי וגם העלה אותו בדרגה גבוה. אז ביו ישחק במשבצת של מוגיס, אינברום במשבצת של בילו. אבואקל יהיה ליד ג'אבר. יד פה של אינברום, אבואקל ליד ג'אבר. חשבון קאנר, בקיצור. חילוף כדי להעלות את קני סייף למעלה. גם להעלות את קני סייף למעלה, גם להכניס את עוצמה עם ביו, מה שמוגיס לא נתן. וקצת, אתה יודע, להפוך את המשחק. אולי הכדור הזה לא התלבש לו. רן בן שמעון עכשיו בלחץ. המשחק הזה היה ברגליים של שחקניו. עכשיו הוא עלול. יש לי מפסד שלישי רצוף. מה עם בליגה אחד בגביע? כולם פה, בבית. זדקוביץ'. הנה סייף. רגל שמאל, עושה את כל המהלך הזה, את הדריבל, הכדור ימינה למרכז, קרן. הכל עליו. כן. אם הוא בשמאל המשחק, כשהוא היה בשמאל המשחק הלך שמאל, עכשיו הוא בימינה, המשחק הולך ימינה. כדור הקרן עולה. אייזן היה ראשון. סאנו מנסה להגיע לכדור הזה וגם מצליח. דוידה מהיר, אבל גם זה סאנו, שחקן מאוד מאוד מהיר. נותיו סוגר יפה מאוד על דוידה. הניסיון מתפרס.
אינברום בחוץ. עכשיו גם אלמנט הלחץ קצת נכנס לפעולה כשאנחנו 19 דקות לסיום. הנה שוב אנחנו רואים את השער, ורד מוסר לדוידה שפה כבר ידע לפני שהכדור מגיע אליו שהוא הולך לבעוט, אף אחד לא יוצא אליו, והביצוע טוסיניו מקבל את הכדור, מעביר אותו אל קני סייף, גם אבו אקל מצטרף להתקפה, ביו כבר ממתין, סייף עכשיו יצטרך להרים בימין, לא, ממש לא, הכדור הולך אל מונטרי, ביו מוריד לא טוב, מונטרי ברגל שמאל, עוד מהלך ועוד נגיעה, וכדור שטוח למרכז. לא ממש יעיל במקרה הזה, חוזר אל הוואני. צוויטקוביץ'. ג'אבר מעביר את הכדור, אינברום עוזב את זה, מונטרי מגיע, מונטרי מסתבך, הוא אוהב את הכדור מונטרי. עכשיו אור אינברום. אבו אקל מצליח להיכנס עם זה, ולבעוט! בידיים של שטקוס. פעולה טובה. פעולה של שלושה מחליפים בצד שמאל. אבו אקל עם השתחררות נהדרת, אבל הזווית הייתה קשה. הוא משתחרר נהדר, היו ארבעה שחקנים בהחמה, נכון, לא היה פשוט למצוא אותם, אבל גם ליבות מזווית כזאת זה לא פעולה יעילה במיוחד. מטוסיניו, רס אבו אקל מאבד כדור. אייזן? ג'אבר, אורין, מעביר לצד ימין. ג'אבר. אינברום מבקש את הכדור בצד שמאל. גם מונטרי שם. מטוסיניו. מטוסיניו עובר. ומופל. יש עבירה. אזור מאוד נוח לבועט ברגלים. הצליח להרוויח את הזוגי למרות שהזוגי נגע בכדור. ואז נכנס לפניו עם הגוף. לא, הנה תראה את הוויכוח. אינברום רוצה את זה וסייף אומר תן לי את הכדור. הנה על זה העבירה. לעשה יד שמאל על הגב של מטוסיניו. הנה על זה. נכנס לפניו, הרגע שהוא הרגיש את היד הוא ידע שהוא הולך ליפול כי הוא כבר איבד את הכדור. סייף ואינברום. ביו אומר כל ישראל חברים. אכן בועט ברגל ימין יותר מתאים, וסייף ככה עושה עיניים לבן שמעון. אני. זו הזדמנות גדולה. סייף בועט! החוצה. קרוב, קרוב. הייתה יפה, כדור ממש לא היה רחוק. הוא בועט 2 מטר אחורה, זה נכנס. וגם מונטרי, ומונטרי נופל. פואה מתקרב לניצחון בכורה, למרות שהוא לא ממש על הספסל, אבל הוא, כמו שאתם רואים, מדריך את טועמה מאחור. מונטרי.
יפה, אולי קצת מוגזם, והנה ג'אבר מאבד כדור, ועכשיו כמעט כמעט דוידה משתחרר, וג'אבר משתלט ומחזיר את מה שנלקח ממנו, והכדור של מונטרי, ואינבורם עושה את התנועה ומונטרי ממתין עם המסירה, ושוב לוקח את הכדור לבד, משאיר אותו עכשיו טוב, והנה מטוסיניו מקבל מאינבורם, ומטוסיניו עובר. אתה יודע, אשדוד הצליחה במחצית הקודמת, אורי, כשהיא נהיה כדור מהר. עכשיו יש יותר מדי דריבלים. כן, הרבה ניסיונות ליכולת אישית, כבר זה לא התאום שהיה במחצית הראשונה, זה לא היה בידודים שנתנו לסייף במחצית הראשונה. הפועל תל אביב גם מאוד מסודרת, מאורגנת. הרבה לרוח לחימה. משאיר את הכדור עכשיו לאינבורם, מטוסיניו מסתובב, והנה זסנו מגיע. צף רוצה את הכדור, צף מקבל אותו עכשיו, ולא מצליח להשלים את המהלך. מחר טוטנהאם ווסטהאם בגביע הליגה, רבע גמר, 9:40. שתים עשרה דקות וחצי. מה שעברה, אשדוד השלימה שני ניצחונות מול הפועל תל אביב. היום הפועל תל אביב משלימה שני ניצחונות. היא מתקרבת, אבל אשדוד בדקות האלה שולטת. והנה דוידה נשלח, דוידה מהיר, מצוותקוביץ' שמדדה. וממתין לעזרה עכשיו דוידה, או שיעשה את זה לבד, לא, הוא מוסר לא טוב. הוא יכול לעשות את זה לבד, פטקוביץ' סיים את המשחק, הוא מושך רגל. זאת הביצה של דרידובסקי, ועכשיו, לא, הייתה לא מספיק טובה, אבל יש קרן, נדמה לי. לא, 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 אתה טוען שאין קרן. פטקוביץ' סיים, לדעתי. פטקוביץ' סיים וורד מקובץ, גם אותו עושה קצת מתיחות. אנחנו רואים את החבישה המוקדמת, פטקוביץ' מתח את האזור שכבר היה מתוח. היה פגוע, הנה הוא כועס. לא משחק שהוא ירצה לזכור, ובוא תראה את השער של דוידה, זה לא רק הביתה הנהדרת, בוא נספור מסירות. אחת, שתיים, רמז, נגיע לדו ספרתי, שלוש, ארבע, חמש, שש, בהתחלה הכל היקפי, שבע, שמונה, ואז ההשתחררות מהלחץ, אנחנו כבר ב-11, הנה המסירה, הטרסר, והנה השער הגדול. הכל היה פה נהדר. אפילו תואמה בהלם, איך כל כך חלק הזה הלך כל ה... דרך אגב, תואמה מכיר את הביתות האלה מהמרחק הזה ברגל שמאל לאזורים האלה. כן, יופי של מהלך. אשדוד נשאר חילוף אחד. נואף בזיה ייכנס, הנה צוותקוביץ' יוצא. נואף בזיה... כאן קדמי, זה אומר שאתה ג'אבר ישחק בלם. הולך עול, טוב, אין לו מה להפסיד, גם הפולטנט מאוד עייפה. כבר השחקנים כבר קשה להם. אין להם חילוף, והדקות האחרונות יהיו מאוד קשות עבור שחקני ההגנה של הפועל תל אביב בכלל, עבור שחקני הפועל תל אביב, בטח השחקנים בקו הקדמי, אתה יודע, עידן ורד... הוא לא שחקן שמשלים יותר מדי פעמים. לא רק הוא, דרידובסקי והזוגי בקושי שיחקו העונה, גוטליב חוזר בפציעה, גם לא משחק סדיר, כל לא שחק בגביע. לא פשוט. כן, ג'אבר חובר לאוואני, ועכשיו רק אבו אקל כקשר אחורי. אינברום עשה שוחרר בתפקידו בקנה, בזיה ייכנס לשם, ישחק חופשי. פער הביא את העונה לבזיה. ביו, מנסה להעביר את הכדור, כמעט עבד, כמעט דוידה משחרר את זה לאזולאי, ואזולאי מוקף בשלושה אדומים וימתין לעזרה מדוידה. צריך לעשות את זה, נהדר, לשחרר את דוידה עכשיו, לאחד על אחד מול השער, דוידה! ברשת! אושר דוידה! באשדוד, מנצח את המשחק הזה! בפעולה נוספת גדולה
שלומי אזולאי מבשל. בישול בשער לאזולאי. שני שערים לדוידה. ניצחון גדול לטואמה. ניצחון של קובי רפואה. הפועל תל אביב יוצאת משישה משחקים בלי ניצחון. כאן ביודה אלף באשדוד. עם 3-1, זה עוד לא נגמר, עוד לא נגמר, אבל זה בדרך לשם. והכל מתחיל מהמסירה הזאת של דוידה שמשחרר את הלחץ, ודוידה ממשיך את התנועה, אז אולי חכם, מחכה, מסתובב, ואז נותן את המסירה הנהדרת הזאת בין הרגליים של הוואני לדוידה, אז עשה לו שובר את הנבדל, דוידה מסיים כמו גדול. אבל היה לנו שער עם פעמיים קורה ונכנס, ופעם השקוף ונכנס. אם זה סטנגה, הם כבר ב-10 שערים, אז זה כדורגל, ביצוע נהדר של דוידה, פותח את הגוף, הולך לשמאל, עם הפס, לא באלימות, מדויק. שחקן פנטסטי, אושר דוידה. מה אמרת בהתחלה על, על הקטע עם המזל, איך זה עבד? צריך לעזור למזל, לעזור לך. תשמע, 3 קורות בפנימה, זה היה יכול להיות גם 3 קורות לצד אחר. המזל עוזר, בדיוק. וזה מה שעבד להפועל תל אביב הערב. וגם רוח לחימה כמחצית, מה זה מחצית? מדקה 30 למעשה, ללא חילופים, איבדו 3 שחקנים, כל מה שיכל להשתבש, השתבש. והנה הרוח לחימה, וטרידובסקי והזוגי נכנסו נהדר, המון מחמאות לשניהם. וטרידובסקי מנסה לעבור את ג'אבר. אבו אקל שם, בא לעזור. סייף, שחרר את הכדור למטוסיניו. טוב, טרידובסקי. גם לאייזן משחק מצוין. שלומי אזולאי, ואתה יודע, משחק, זה מה שאתה מצפה בחלוץ. נכון. א' שער, ובעיקר הפעולה שלו במסירה לדוידה הייתה מופלאה, תחת לחץ של 3 אדומים. נכון. רן בן שמעון יודע שהמשחק הזה היה צריך להתנהל אחרת. הוא פספס כדורי גדול, זה היה ברגליים של שחקני אשדוד. הפועל תל אביב, 4 פעמים ברצף, בארבעת המשחקים האחרונים, היא חזרה מ-1-0. 3 פעמים זה היה ל-1-1, פעמיים זה היה ל-1-1, פעם אחת היא הפסידה, והיום היא הופכת את המשחק באדום לאינברום. ואולי קצת חריף, אבל אנחנו נראה את זה שוב. כרטיס אדום לאור אינברום. הרבה עצבים במשחק של אשדוד עכשיו, אבל בואו נראה. פזיה מאבד כדור. עושה עבירה, ניסה לחלץ את זה, כאן מגיע הזוגי. רואים הוא בכל האירוע הזה. רגע. על זה. לדעתי הוא פשוט קילל את השופט. קילל את השופט. גם התנועה עם היד וגם כנראה, לא קורה שפתיים בחקים כאלה, אני מניח שהוא לא שאל אותו מה שלמה. לא. האם בשביל זה נכנס מחליף? שחקן כמו אינברום, שחקן מוכשר כמוהו, שבטח פלט שטות גמורה, ושטות זאת מילה עדינה. בינתיים, כמעט 4. מה, פועל תל אביב כובשת בפעם השנייה, עונה שלישייה, זה קרה גם מול חדרה, אבל פה זה מרשים, מאוד מרשים, במצב כל כך קשה של 3 שחקנים, מהרכב הראשון שתוך חצי שעה, יוצאים החוצה, שני מגינים לא מנוסים, נכנסים. עושים עבודה נהדרת. ולצאת מפיגור כזה לניצחון. מה, כל מה שיכל להשתבש היום להפועל תל אביב להשתבש, היא עושה את אחד הניצחונות הגדולים של העונה. 5 דקות אחרונות, גם 4. זה משהו שאפשר לדבר עליו בסיטואציה כזו. עם שחקן אחד פחות לאשדוד שהתייאשה לגמרי. הכדור הולך אל דוידה, דוידה ינסה להגיע לזה. כמעט. מבחינת רן בן שמעון, אנחנו מתרכזים בהפועל תל אביב, יש המון סימנים מדאיגים פה, סף שבירה של הקבוצה, הטעויות של הבלמים. מה גם, אתה יודע, אלה דברים שדיברנו עליהם לא פעם, למרות שבתקופה הטובה פחות דיברנו, אבל אין לו חלוץ מרכזי ברמה גבוהה. גם זה, נכון. יסרון גדול. הנה ביו, מנסה להגיע, מגיע לכדור הזה, מוריד אותו לבזיה, בזיה. זו קבוצה מאוד מאוד צעירה, הרבה מאוד שחקנים שנולדו במילניום הנוכחי, כולל בזיה שנכנס כמחליף. חסר את החלוץ, כמו שאמרת, היום הם נקלעו ליום לא טוב של צוויטקוביץ', שראינו שגם
לפני המשחק כנראה לא היה כשיר לגמרי, בסוף הוא נפצע ויצא. עוד 4 דקות לשחק. בהתחשב בכך שרק פעמיים השופט עצר את המשחק כדי להחליף שחקן או שחקנים. לא צריכה להיות תוספת ארוכה. לא בטוח שיותר משתי דקות יהיו לנו כאן. נוסיף לדעתי 3, כזה בנועל פשוט. הנה מטוסיניו. כדור טוב, אל סייף. סייף מסתובב, ממתין לעזרה. אולי קצת מתחכם. כבר, אתה יודע, גם הוא נגמר. יש עבירה על אזולאי. גם שחקנים של אשדוד, כמו רן בן שמעון, מבינים שפספסו פה הזדמנות ענקית. והם נכנסים שוב ללופ הזה שהם היו בו בתחילת השנה. הפסד שלישי ברצף, 2 בליגה, הפסד פה ל3 בבית. כל תל אביב עולה בעקבות 3 הנקודות האלה למקום החמישי, כמובן זמני. מגיע ל-20 נקודות. אחרי 14 משחקים. מטוסיניו. עוד עבירה. מייסטר שגם הוא אחד המחליפים ועושה עבודה נהדרת במחלקת השנייה. שילוב בינו לבין אייזן, לבין אליה, 3 שחקנים צעירים. 21, 22. אגרסיבי מאוד באמצע. אז פה הוא עושה עבירה, אבל בסך הכל במחצית השנייה הקישור הזה של הפועל תל אביב החזיק אותה במשחק. הוא בחוץ. 2 דקות אחרונות. בינטרי. ניצחון ראשון מזה 7 שנים וחצי במגרש הזה להפועל תל אביב. וואני לאחור. דוידה. ססנו מצליח להעביר את הכדור ועוד אחד! חגיגה באדום באשדוד. הפועל תל אביב מביסה את במסמך אשדוד. דוידה ושלומי אזולאי עושים בית ספר לרן בן שמעון. הצגה הגדולה של השניים האלה במחצית השנייה. וקובי רפואה לא חלם שהוא יגיע לכאן ויעשה חיים כל כך כיפים ביוד א' ביום הראשון שלו בתפקיד. יופי של מהלך. שוב אושר דוידה. משחק ענק, ענק, ענק. שחקן המחזור ויש עוד כמה משחקים. מה הוא עושה פה? כדור, גם השינוי קצב שלו, המסירה. שלומי אזולאי, הנה הפועל מצא חלוץ. צמד ובישול. צמד לשלומי אזולאי. ודוידה בישל לו אחד, והוא בישל לדוידה, ואילן ורד בישל לשלומי אזולאי. המשחק הזה ייתן המון ביטחון להפועל תל אביב, שבאמת עושה פה ניצחון ענק אחרי שהיא הייתה בסיטואציה כל כך מסובכת באמצע המחצית הראשונה. 4-1, אנחנו נכנסים אל תוספת הזמן. 2 דקות. באמת לא צריך יותר. ביו. שוב איבוד כדור, אבל יש עבירה. מה, אושר דוידה, מה שהוא עשה היום, באמת... אני משוחד לגביו, כי אני מכיר אותו, גילוי נאות, מכיר אותו ממש טוב, אימנתי אותו. אחד המוכשרים, והיום הוא מתרגם את זה למספרים.
וגם למנהיגות ולאופי, והוא עושה את זה בעיר שהוא נולד בה. הנה ורד. תראה, ורד עוד לא קבעת במשחק הזה, הוא מאוד רוצה, אבל מישל, לא בישול. בישול שער חשוב, אבל דוידה באמת מספר אחד, ואם הוא ימשיך ויהיה עקבי בזה, הוא יגיע למקומות מאוד מאוד יפים בכדורגל. יש לו יכולות נהדרות, כוח פריצה, עוצמות, ביתה נהדרת. שניות אחרונות, עוד חצי דקה נותרה. חמש שנים וחצי חולפו מאז הפעם האחרונה ששלומי אזולאי כבש יותר משער אחד במשחק ליגה. זה קרה במדי סכנין עם שלוש שער מול ביתר ירושלים באחד במאי. אז היום זה לא חג הפועלים, אבל למרות שהתאריך הוא אחר, זה חג עוד יותר גדול לפועלים. צמד של שלומי אזולאי, רביעייה של הפועל תל אביב, ואולי אולי אשדוד תכבוש ממש עם הבאזר, אולי לא. בר נתן מסיים את המשחק הזה, בחורה חלומית לקובי רפואה בתפקיד. הפועל תל אביב 4, אשדוד רק אחת, במשחק שהתחיל עם שלוש פציעות של הפועל תל אביב, עם יתרון של אשדוד, עם הרגשה שהפועל תל אביב לא הולכת להיות מובסת כנורי, אבל הולכת להפסיד. ואיזה ניצחון. ניצחון ענק, חזרה מפיגור, ואתה רואה את החבורה הזאת שעלתה למחצית והיא ידעה שאנחנו מסיימים את המשחק, לא משנה מה, כי את החילופים כבר סיימנו, ועם המון מנהיגות והמון הקרבה, ושלושה שחקני בית נהדרים כמו אליאס ואייזן ודוידה, ובעיקר דוידה, גם שלומי אזולאי כמובן. ניצחון ענק שייתן הרבה אוויר לקובי רפואה לקראת המשך העונה, צעד ראשון חשוב מאוד שלו במאבק של הפועל תל אביב לסיים את העונה בין שש המשקות.